אז אנחנו בעצם נתחיל את הפרויקט עם הפעלה של הממשק של המשתמש, נריץ את הממשק, פתח לנו חלון, בו אנחנו צריכים להכניס את הכתובת של הרדיס, במקרה הזה זאת הכתובת הזאת, נלחץ על סטארט ובעצם המחשב יתחבר לשרת. עכשיו יש לנו שלושה סימנים של מחשבים, כל אחד שולט על מחשב אחר בחדר השני. ברגע שאני נכנס למשל לקומפיוטר 1, יש לי כמה פעולות לבחור. ברגע שאני אבחר פעולה, המסך בחדר השני יציג את התמונה שרלוונטית לפעולה הזאת. למשל דרייב יציג לנו רמזור, סטופ יציג לנו תמרור עצור וכך הלאה, נראה את זה כבר. זה מסלול הנסיעה של הרובו לגו, הוא אמור להמשיך קדימה, לעצור בפסים השחורים, לסרוק את התמונה המוצגת על המסך ולפעול בהתאם. הנה הוא מתחיל, יעצור בפס השחור, סורק את התמונה של העצור, כששחר תשנה את זה לתמונה של רמזור, הוא בעצם ימשיך לנסוע קדימה. הנה הוא עוצר בפס השני ומזהה בעצם שזה מטוס, כלומר נסיעה קדימה במהירות גדולה יותר, למשך זמן קצר, באמת נסע קדימה במהירות קצת יותר גדולה, מגבלות של השולחן, עוצר במקום השלישי ובעצם מסתובב. מכיוון שהוא ראה את התמונה של הדונאט, ממשיך לכיוון סוף המסלול, ועוצר, מתחיל ברוורס. עוצר שוב, מזהה שיש פה תנועה של סיבוב, מבצע את הסיבוב, שוב החיבור קצת רעוע ולכן הסיבוב לא מתבצע על המילימטר, ממשיך אחורה, עם רעש של רוורס. בעצם בשלב הזה מזהה שיש פה כוס יין ומנגן מוזיקה. רובוט נוסע אחורה, אני קצת אתקן את המסלול שלו. עוצר בשחור ונוסע אחורה בגלל שהוא ראה את הרמזור. בשלב הזה אמור לעצור ולהמשיך קדימה. תודה רבה. פה אנחנו בעצם רואים את המסך, איך שהוא מוצג על ידי הרובו לגו, נראה לכם איזושהי הדגמה של איך התמונה משתנה בזמן אמת. יש פה רמזור שהוצג, ולכן הרובו לגו ממשיך להתקדם, הפריימינג קופצים בדיליי מאוד מאוד קטן. בעצם זיהה את הכוס יין ומנגן את המוזיקה.